לפני שנתיים, בחודש יוני 2015, נפגע מלאכי רוזנפלד אנושות בפיגוע ירי בבנימין. מחבלים פתחו באש על הרכב בו נסע מלאכי עם חבריו בחזרה ממשחק כדורסל. פחות מיממה הוא נלחם על חייו עד שנפטר מפצעיו. אתמול באה אמו שרה לבית המשפט הצבאי במחנה עופר לומר דברים במשפטו של אחד מחברי חוליית המחבלים שרצחו את בנה, ושרה רוזנפלד איתנו עכשיו. שלום לך. שלום וברכה, אמיר. שרה, את באה אתמול כאמור לבית הדין כדי לראות את המחבל שסיפק את הנשק בו נרצח בנך מלאכי, זיכרונו לברכה, לראות את המחבל ולומר לו מה בעצם? א', לא לראות אותו, אני ממש לא הסתכלתי עליו. לראות זה הדבר האחרון, זה הדבר ממנו רציתי להימנע בעצם, ולכן לא באנו בפעם הקודמת. בפעם הזו באתי להשמיע את הקול של מלאכי, את הקול של החמלה, הקול אחר ממה שאני חושבת שהם הביאו לפני שנתיים והרבה, מעבר לכל אחר, מעבר לכל של רוע כן. ושנאה. אבל ממש לא הסתכלתי אבל, עליו. אבל בכל זאת, המעמד הזה של להיות שם באותו חלל קטן שבו נמצא מי שרצח את הבן שלך. נכון, נכון, אתה צודק, זה לא חוויה פשוטה. בפעם הקודמת היו, יש שבעה חברי חוליה, כשאחד מהם בירדן, שניים ברשות. זאת אומרת, יש ארבעה משפטים בעניינו של מלאכי בבית המשפט באופר. בפעם הקודמת, זה המשפט השני שהתביעה ידעה אותנו בשאלה אם אנחנו מעוניינים לבוא. כן. בפעם הקודמת זה היה אחד משמעי שלא נגיע. בדיוק מהסיבה הזאת שאתה אומר, של להיות בחדר אחד, די קטן עליי לומר, לראות כמעט את הלבן בעיניים של הרוצח של הבן שלי, זו לא חוויה פשוטה, חוויה שרציתי למנוע מעצמי. כן. דרך אגב, מנעתי משאר בני משפחתי, אני הייתי לא לבד עם חברים של מלאכי, אבל אף אחד מבני המשפחה לא היה. מתוך הדבר הזה שאני לא רציתי להעמיד אותו בחוויה כל כך כל כך מורכבת, לקחתי את זה לעצמי, על הכתפיים שלי, מתוך המקום האימהי, אבל באמת בשביל דמיו של מלאכי שזעקו כן. מהאדמה, וכמו שאמרתי אתמול, רציתי לעזור לו לצעוק יותר חזק. ואחרי הדברים האלה שאת אומרת שם אתמול, המחבל הנתעב הזה מביע חרטה. זה מרשים אותך? זה נוגע בך באיזשהו אופן בכלל? אני אגיד לך, מה שקרה אחרי שאני דיברתי, אני יצאתי, אני ביקשתי לא להישאר להמשך של המשפט. אני דיברתי ראשונה, סיימתי את הדברים ויצאתי. התובע הנחמד מאוד עליי לומר, התקשר אליי אחר כך, והוא התרגש מזה. הוא אמר שזה פעם ראשונה שהוא צופה בדבר כזה. בדרך כלל הם עושים וי בידיים, שולחים נשיקות, גאים ושמחים מאוד במעשה שלהם. כן. ובגלל שהוא כל כך התרגש מזה, והוא חשב שאולי המילים שלי, או אז ככה זה עבר אליי. במחשבה שנייה ושלישית, אני אומרת לעצמי, אולי בעצם הוא רצה להקל על עונשו, למרות שאני מבינה שזה לא מה שזה יעשה. איתי היו שני חברים של מלאכי שהיו איתו ברכב בפיגוע ונפצעו, והם הסתכלו עליו, להם היה איזה ככה צורך יותר לראות, להתבונן לו בעיניים. כן. והם אמרו שבאמת כשדיברתי והדברים תורגמו לערבית, הוא הוריד את הראש. להגיד לך שאני מתרשמת, משהו מההתרגשות של התובע נכנסה אליי, אבל אני, מה אני יכולה להגיד? הוא רצח לי את הילד, הוא סייע לרצוח לי את הילד, ברור. שום דבר לא יחזיר את מלאכי. ובכל זאת יש בזה משהו שהוא יותר קל, בוא נגיד, מאשר אדם צוהל, מנופף וי ושולח נשיקות לכל עבר. כן. יש בזה משהו כן. שנוגע בי אחרת. כן, שרה, אנחנו שומעים בשבועות האחרונים את התגברות הוויכוח הזה בסוגיית עונש המוות למחבלים. איך זה תופס אותך כאם שכולה? אני אגיד לך, יש לנו חילוקי דעות במשפחה בעניין הזה. אם היית שואלת בעלי, הוא היה, אני חושבת, הרבה יותר נחרץ, שמי שנוטל חיים, מגיע לו שיתלו את חייו בחזרה. אני באופן אישי מרגישה שלא הייתי רוצה להיות במקום כזה שנוטל חיים של מישהו אחר. אפילו לא של הרוצחים של הילד שלי. אני לא מרגישה שהייתי רוצה להיות אדם, אומה, חברה שהורגת אנשים. שום דבר לא נחרץ, אבל אני לא הייתי לוחצת על
כפתור של גזר דין מוות, ולא על כיסא חשמלי של אף אחד באופן אישי. כי אני מרגישה שזה עושה, מזהם לי את הנשמה במידה מסוימת, ואני, כמו שאמרתי אתמול, רוצה לבוא ממקום של אהבה וחמלה, לא לרוצחים, אבל לאנושות כולה. שרה רוזנפלד, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה לך, אמיר. שיהיה לכולנו בשורות טובות, שימצא איזשהו פתרון למורכבות האנושית שנקלענו אליה פה במדינה הזאת. אמן ואמן. תודה. תודה רבה לכם. לילה טוב.